עתיד, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', שלום אדוני, בוקר טוב. שלום אלכס, בוקר טוב לך ולצופים. טוב, חבר הכנסת סמוטריץ', נראה שזאת ממשלת ימין על מלא, בניית יחידות דיור, כמו שאומרים לנו שלא ראינו בממשלות נתניהו, מוציאים ארגוני זכויות אדם מחוץ לחוק, אומרים שהם ארגוני טרור. אתה יכול להיות מרוצה מהחלטות הממשלה, לא? קודם כל, על דברים טובים שהממשלה עושה, בהחלט צריך לברך ולהיות ענייניים, ויחד עם זה צריך לזכור שזו טיפה בים. אתמול התקבלה החלטה שמעבירה למעלה מ-30 מיליארד שקלים לתנועה האסלאמית. צריך לומר את האמת, לא לצמצום פערים בחברה הערבית, אלא לתנועה האסלאמית של מנסור עבאס, שהיא גורם אסלאמי רדיקלי, מסוכן מאוד למדינת ישראל, שהולך להתחזק, בדיוק אגב כפי שעשינו בשנות ה-70, כשטיפחנו את סניף התנועה האסלאמית בעזה, שהפך אחר כך לחמאס, לארגון טרור שחפץ בהשמדתה של מדינת ישראל. חוק החשמל הולך להלבין עשרות אלפי מבנים לא חוקיים ולתת בוסט אדיר לבנייה הבלתי חוקית ולהשתוללות על קרקעות של ערבים במשולש, בנגב, בגליל. אותם שלושה יישובים שהולכים עכשיו לתת 10,000 דונם נוספים לבדואים בנגב, נוסף על כל מה שיש להם עכשיו, בלי התניה בסיסית ומינימלית מתבקשת שפזורה תיכנס פנימה אל תוך היישוב, יישארו גם בפזורה הלא חוקית, גם עם היישובים הקיימים. רע"מ דורשת 9 יישובים נוספים, אם נשפוט לפי המפתח הזה, זה באמת כמעט הייתי אומר סופו של הנגב. אנחנו רואים כאן תהליך מאוד מאוד מסוכן, הוא מסוכן מעשית, הוא מביא להרמת ראש מאוד גדולה ולפרעות לאומניות של ערבים בערים מעורבות, בירושלים, בנגב. לא יודע אם יצא לך לראות את הסרטון של שוד חנות התכשיטים אתמול בבאר שבע. נורא והיום, אין ביטחון אישי לאזרחי מדינת ישראל. לומר שזה לא לאומני, זה לטמון את הראש בחול כמו בת יענה. בדואי לא יגנוב מבדואי ולא יטריד ולא יאנוס בדואית. זה קורה אך ורק ליהודים. ואותי זה מטריד הרבה יותר מעוד כמה יחידות דיור, שאגב היו גם בממשלות נתניהו. תמיד מטה התכנסה 4 פעמים בשנה, ותמיד היא אישרה, אגב... אז מה, זה נועד להלבין, זה נועד להלבין את האידיאולוגיה האמיתית של הממשלה הזאת, הסיפור הזה של יחידות הדיור? אני בהחלט מרגיש שהתזמון הוא סוג של איזה מסך עשן. צריך לזכור, המכרזים שמשרד השיכון מוציא ביהודה ושומרון מוכנים כבר תקופה מאוד ארוכה על המדף. אגב, חלקם מכרזים שכבר יצאו בעבר והם ממוחזרים. מועצת התכנון העליונה מאשרת פחות ממחצית מיחידות הדיור שהוגשו לה על ידי הרשויות ביהודה ושומרון ונמצאו מתאימות לקידום במעלה התכנון. צריך לזכור, הליך התכנון ביהודה ושומרון דורש בין 3-4 פעמים אישור דרג מדיני. אז כל פעם מוציאים 3,000 ואת ה-3,000 האלה ממחזרים. אגב, את השיטה הזאת לא המציאה הממשלה הנוכחית, אבל קשה לברוח מהתחושה שיש כאן איזה ניסיון לפזר מסך עשן. באותו שבוע שבו מוכרים את המדינה ואת הציונות לתנועה האסלאמית, זורקים קצת עצמות לימין ולהתיישבות כדי לקבל מחיאות כפיים. אני תמיד שמח על בנייה ביהודה ושומרון. ואגב, אתמול אם עקבת, אז בוועדת כספים הבאנו עוד הישג גדול במסגרת דיון על חוק עידוד השקעות הון, שפיתח בדיוק מודלים להשכרה ארוכת טווח. תהיה השכרה ארוכת טווח בעזרת השם גם ביהודה ושומרון, בהובלה ממשלתית, בתכנון ממשלתי. אנחנו עובדים קשה, מביאים הישגים. עדיין אותי זה רחוק מלהרגיע. טוב, מי שנותנת... אני חושב שהממשלה הזו מסוכנת למדינת ישראל. מי שנותנת גושפנקה לכל מה שציינת, הסיכומים עם רע"מ, משרת הפנים, איילת שקד, לשעבר שותפה שלך על הדרך, איבדה את הדרך? כן, היינו שותפים לדרך, עד הרגע שהם, כמו שאמרת, עזבו את הדרך. אני לא זזתי מילימטר, אני ממשיך באותה הדרך, על בסיס אותם ערכים, אותה אידיאולוגיה, אותה מחויבית, למי אני ומה אני, ואת מי אני בדיוק, את מי ואת מה. נשלחתי לכנסת כדי לייצג. לצערי הרב ימינה ערכה מהמחנה, הפנתה את הגב ואת העורף למצביעים, להבטחות, לערכים, לדרך. מי שהופך את מדינת ישראל לבת ערובה של תומכי טרור אנטי-ציוניים, מי שחתום על הפקרת הגליל והנגב, אגב, אני אספר לך עוד משהו, אלכס, איילת שקד בימים האלה מקדמת שורה של תוכניות בגליל, של עשרות אלפי יחידות דיור חדשות ביישובים הערביים, אני לא נגד, אבל לפי מה שאני מבין, התכנון הזה חסר ראייה אסטרטגית לחלוטין, אין שמירה על מסדרונות אסטרטגיים, על צירים, הולכים לחנוק את ההתיישבות היהודית שהיא דלילה ממילא במרכז הגליל, אנחנו סובלים שם מדמוגרפיה מאוד מאוד מסוכנת. בסוף זאת ממשלה לא ציונית. אז תסביר לי משהו ספציפית על איילת שקד. כי איילת שקד מתראיינת, ואנחנו שומעים אותה בתדרוכים, אומרת שהיא ימנית והיא לא זונחת את הערכים, ושומעים אותה מדברת נגד חוק נתניהו של גדעון סער, אבל מה, כל זה דיבורים באלמה? בפועל היא לא תפוצץ את זה, היא כבר לא ימנית? לא יודע, תגדיר את זה אתה. לא, אני חושב שהגדרת את זה הכי טוב. איילת שקד מתגלה כאלופה בדיבורים. וכחלשה מאוד במעשים. העובדה היא שהיא שותפה בכירה בממשלה הזו. היא זו שמחזיקה את הממשלה, היא יכולה בכל רגע נתון לפרק אותה.
אבל היא קיבלה החלטה אסטרטגית, שהקריירה הפוליטית והעתיד הפוליטי שלה ושל בנט השותף שלה יותר חשובים מכל דבר אחר, כדי להיות ראש ממשלה בכל מחיר עם 6 מנדטים, הם מכרו את כל הערכים שלהם וחברו לשמאל הקיצוני ולתומכי הטרור, ועכשיו הם רואים את הסקרים, מבינים שאין להם שום עתיד פוליטי, אז היא מנסה כנראה לפלרטט עם הימין כדי לנסות לשמר לעצמה אי אלו מחילות חזרה לחק הימין, אבל בפועל היא מתחזקת את הממשלה הזו, היא נכנעה אגב אתמול בישיבת הממשלה, הולכים להעביר לפחות 200 מיליון שקלים דרך מענקי האיזון לרשויות הערביות, ושוב, אני לא נגד להשקיע בחברה הערבית, אני נגד כסף מזומן שעובר לשלטון המקומי, ואחר כך לאותה משטרת אל חביסה, אותה מיליציה לכפר קאסם. מה המסר שלך, למשל, חבר הכנסת סמוטריץ', לאותם גורמים בליכוד שמשאירים את הדלת פתוחה, שכמו שאתה בטרמינולוגיה שלך מפלרטטים איתה, אתה אומר, אל תסמכו על הילד שקד, היא לא תעזוב? יש איזו בדיחה או קלישאה שאומרת שההבדל בין פסימי לאופטימי זה שפסימי זה אופטימי עם ניסיון. אז כיוון שאני מכיר את הילד הרבה מאוד שנים, לצערי הרב אין שום סיכוי בעולם, זאת נאיביות. היא תמשיך, כמו שאמרתי, בדיבורים לנסות לצייר את עצמה ימנית. היא תמשיך במעשים עם הידיים לקדם מדיניות שמאל, ואת יודעת מה לא שמאל, מדיניות אנטי-ציונית שמוכרת את המדינה לתנועה האסלאמית. הדברים האלה גוררים נזקים אולי בלתי הפיכים וארוכי טווח עשרות שנים קדימה, זאת תהיה בכייה לדורות, היא חתומה על הדבר הזה, ואני לא בונה עליה לשום מהלך לאומי ציוני, אני כן בונה על הציבור הישראלי, אני רואה בסקרים שהוא הולך ומתפקח, הוא נוטש את ימין, אבל זו כנראה הסיבה לזה שלא מעט שותפים שמחפשים מקומות במסגרות אחרות, הם מבינים שאין שם עתיד, הציבור מבין את הסכנות של הממשלה הזאת. אתה מדבר על חברת הכנסת עידית סילמן, שאתה גם מכיר היטב כשותפה לשעבר בסיעת איחוד מפלגות הימין? אין אותה, אני פחות מכיר, היינו תקופה קצרה מאוד ביחד, אני לא מצטער על זה כידוע, אבל אני לא מדבר רק עליה. מי שמסתכל, פה במסדרונות יש גישושים כל הזמן, הם מבינים שאין עתיד על הספינה הזאת, ואני חושב שיש בזה דבר מאוד אמיתי, כי כשאתה עוזב את הדרך ואת הערכים, אין לך בסוף גם בסיס מצביעים, צריך להבין. אצלנו הפוליטיקה היא כלי למימוש הערכים. כשהערכים הופכים לכלי למימוש הפוליטיקה והשאיפות האישיות, ואז אפשר להחליף אותם כמו גרביים ולמאוך אותם כמו פסטלינה, סליחה, הציבור, בוודאי הציבור שלנו, הציבור הדתי, ציבור המחנה הלאומי האידיאולוגי, מבין את זה היטב, ויודע שהוא צריך לחפש את עצמו במקום אחר. אמרתי קודם, אני אופטימי, כי אני מאמין בחברה הישראלית. אני חושב שהיא מבינה מספיק טוב, היא תלך ותבין עוד יותר את הסכנות של הממשלה הזו. אז בוא נדבר קצת. מקווה שנקצר את ימיה כמה שרק אפשר. אז בוא נדבר על איך עושים את זה. בוא נדבר על איך האופוזיציה שואפת לעשות את זה, איך המחנה הלאומי יכול שוב להיבחר לשלטון. תראה, אנחנו שומעים מצד גורמים שונים בליכוד, קצת יותר אפילו בפומבי ולא בחדרי חדרים, שאומרים, למשל, אדנשטיין, נתניהו לא יכול לעשות את זה, אני יכול לעשות את זה, או מישהו אחר יכול לעשות את זה. אני יודעת שאתה לא סס לדבר על מה שקורה בתוך הליכוד, אבל עדיין, יכול להיות שאם הליכוד היה מציב מועמד אחר בראשות המחנה הלאומי, אפשר היה לקצר יותר את ימי הממשלה, לדעתך? תראי, אלק, זה לא שאני לא סס לדבר על מה שקורה בתוך הליכוד, אבל יש לי תפיסה עקרונית, אני חוזר עליה שוב ושוב. השותפות שלי עם מפלגות המחנה הלאומי, הליכוד, המפלגות החרדיות, הציונות הדתית, היא שותפות אסטרטגית שמבוססת על מכנה משותף ערכי מאוד רחב, שמתבסס על תפיסות של מה טוב למדינת ישראל. והשותפות הזאת היא עם מיליוני המצביעים של המחנה הזה, עם האנשים. כרגע הליכוד היא המפלגה שמובילה את המחנה הלאומי. בראשה עומד נתניהו, ולכן אנחנו איתו. הנאמנות שלי היא לא אישית. אני אגב מאוד מעריך אותו, לצד לא מעט ביקורת שהייתה לי עליו, ויש לי עליו לאורך השנים. אבל אני שותף של הליכוד. אני שותף של מיליון או למעלה ממיליון מצביעי הליכוד, ציבור לאומי, מסורתי, ימני, שרוצה כאן מדינה יהודית ודמוקרטית, ורוצה כאן ציונות והתיישבות וערכים וזהות יהודית. אני שותף של המפלגות החרדיות, שוב, יש בתוך הגוש לא מעט מחלוקות, ועדיין יש מכנה משותף ערכי רחב, שאין לי. אני מאוד אוהב את כל החברה הישראלית, ואני אוהב גם את השמאל וגם את מפלגות השמאל כאנשים. אני יכול לפגוש אותם במילואים, אני יכול לפגוש אותם במקומות העבודה, אבל אין לי את המכנה משותף תפיסתי ערכי של לאן נכון וטוב לקחת את מדינת ישראל. ולכן אני חלק מהמחנה הלאומי, ואני מסרב בשום פנים ואופן לפגוד בו ולחבור שוב למחנה שפשוט חושב אחרת ממני, ובעיניי גורם נזקים וסכנות מאוד גדולות לעתידה של מדינת ישראל. כרגע, כפי שאמרתי, נתניהו עומד בראש הליכוד, אנחנו איתו בכל הכוח, אני מתרשם שהוא כאן כדי להישאר. אם הליכוד, בתהליכים הדמוקרטיים הפנימיים שלו, יחליט לבחור לעצמו מנהיג אחר, אז אנחנו נהיה עם אותו המנהיג. אגב, אני מצפה את זה מהליכוד באותה מידה כלפינו, השותפות היא שותפות אסטרטגית, מבוססת ערכים, צריך לשמור עליה, צריך להרים את הרוח, צריך לשכנע את הציבור, לעשות חשבון נפש ולהתכונן כדי לחזור טוב יותר,
כשנקבל בעזרת השם מחדש את מושכות השלטון במדינת ישראל. טוב, בוא נדבר קצת על מה שקורה בתוך הממשלה הזאת, לא רק בעניינים האידיאולוגיים מדיניים, אלא גם בדברים אחרים. היית שר תחבורה, הרבה מסכימים שהיית שר תחבורה מצטיין, אז נדבר על אחת ההחלטות הבולטות ביותר בימים האחרונים, וזאת החלטת הממשלה בעצם לסכל את בנייתו של שדה תעופה בעמק ישראל כחלופה לרמת דוד. מה דעתך? אני חושב שזו שגיאה מאוד מאוד קשה. אני חייב לומר, ברשותך, כמה מילות רקע. 24 שנים מ-1997, כולם יודעים במדינת ישראל שצריך לייצר שדה משלים לנתב"ג. נתב"ג, נכון להיום, מאוד קרוב לקיבולת הנוסעים המקסימלית שהוא יודע להעביר בשנה, קרוב ל-25 מיליון. הייתה קצת ירידה בקורונה, מצד שני, כל האילוצים של הקורונה, מתחמי הבדיקות וכו', יצרו צפיפות מאוד גדולה על הקרקע בטרמינל. אנחנו קרובים להערכתי, כבר בקיץ הקרוב יהיו טיסות שידחו. יש אומנם תוכניות יחסית קצרות טווח של בערך 5 שנים שיכולות להגדיל את הקיבולת לקרוב ל-40 מיליון נוסעים, אבל זה יהיה אסון, אסון לכל יישובי עוטף נתב"ג שכבר היום סובלים מאין ספור אמרות ונחיתות שוברות להם מעל הראש. גם בראייה אסטרטגית, ביטחונית, גיאופוליטית, לא נכון למדינת ישראל שמתמודדת עם האתגרים שהיא מתמודדת, להתבסס אך ורק על שדה אחד. צריך שדה משלים. 21 חלופות נבחנו, נמצאו 2 אפשרויות. אגב, גם כאן, אני לא יודע כמה זמן יש לנו עכשיו להרצאה מקצועית בתחבורה, אבל יותר מדי לצערנו. לא על הקרקע. המרחב האווירי של מדינת ישראל קטן מאוד, מורכב מאוד, הוא ברובו שייך למערכת הביטחון. המדינות השכנות שלנו כידוע לא כל כך פשוט לטוס מעליהם, מאוד קשה לנהל את המרחב הזה. נבחרו 2 חלופות אפשריות, אחת בנבטים ואחת ברמת דוד. לחלופת נבטים לא נוכל להרחיב כרגע כמובן בשיקולים, אבל מערכת הביטחון מתנגדת בכל תוקף. יש לה גם קשיים אובייקטיביים ברמה האזרחית, יש מסדרון מאוד צר שצריך להעביר בו הרבה מאוד מטוסים שנכנסים באזור נתב"ג דרומה, היא מאוד רחוקה ממרכזי האוכלוסייה במדינת ישראל שהזדקקו לשדה הזה. בפועל, ראשי הרשויות בדרום מבינים את הפוטנציאל הכלכלי החשוב ומאוד מנסים להיאבק שהשדה יקום שם, אבל ללא הצלחה. גם הממשלה הזו מבינה שזה לא יהיה שם. רמת דוד נשארה חלופה יחידה. היא כמעט לא גורמת לפגיעה נוספת. כבר היום טסה שם טייסת צבאית. הפעילות החקלאית תוכל להישמר. זה פוטנציאל צמיחה דמוגרפי וכלכלי מטורף לאזור הזה. 10,000 מקומות תעסוקה ליוצאי צבא בלבד. אפשר להקים את השדה הזה יחסית מהר. והבעיה הכי קשה שלי זה שההחלטה אתמול ביטלה את חלוקת רמת דוד. אגב, התוצאה עלולה להיות שהיא תהפך ללא רלוונטית, כי אם יקדמו שם תוכניות אחרות שעומדות בסתירה, כמו תוכניות בינוי וכולי, אז בכלל החלופה הזאת תרד. מה שעשו עכשיו זה אנחנו אלופים בדבר הזה, הקימו עוד צוות, שהרי לא יגמור ב9 חודשים, אני לא יודע כמה שנים ייקח לו לגבש חלופות, בסוף הוא יחליט איזה משהו. אני כבר מזכיר, 21 חלופות נבחנו וירדו. אז אני לא נגד לבחון חלופות חדשות, אבל אני חושב שלא נכון לעצור את התכנון הקיים לפני שיש חלופה אחרת. הרי השרה מיכאלי עכשיו ביטלה וקימה צוות, יבוא השר אחריה, יבטל, יקים צוות וחוזר חלילה. אז זאת החלטה פופוליסטית בלי שדה אם משלים. אנחנו מנסים להגיע לכותרת? רגע, משפט אחרון. רק משפט אחרון, התוצאה תהיה התייקרות דרמטית של מחירי הטיסות, מכיוון שזה היצע וביקוש, וברגע שלא יהיה מקום, וחברות פחות יטוסו לכאן, ומטוסים יחכו באוויר, והאוויר זה זמן ודלק, מחירי הטיסות יתייקרו לכל אזרחי מדינת ישראל. עכשיו תראי, מי שהוביל את ההחלטה הזאת זה חבר הכנסת רם בן ברק, שהוא תושב עמק ישראל בעצמו, הוא רץ כל מערכת הבחירות על הטיקט הזה ודרש להכניס בהסכמים הקואליציוניים. אין כאן החלטה מקצועית. אני אומר לך שהשרה מרב מיכאלי עשתה דיונים, המלל בשנתיים האחרונות ישב שוב על הסוגיה ותיקף את אותם החלטות בצורה מאוד מאוד יסודית. זה לא שיש כאן איזה החלטה מקצועית. אז מה זה, מתנה קואליציונית לרם בן ברק? זאת החלטה פוליטית שנובעת מהמחויבות לרם בן ברק, כפי שאמרתי. אגב, לבד מעמק ישראל, ונדמה לי רמת ישי, כל ראשי הרשויות בצפון שנמצאות קצת רחוק יותר תומכים בזה. מגדל העמק, הם מבינים את הפוטנציאל הכלכלי הגדול. זה אירוע נימבי, זה אירוע נימבי קלאסי. אלכס, זה אירוע נימבי, כן, not in my backyard קלאסי. לא רוצים את הרעש ואת הקצת מטרד, כל אחד ככה בחצר הפרטית שלו. למדינת ישראל בריאה אסטרטגית זה רע מאוד. אוקיי, חבר הכנסת בצלאל. כן, אנחנו נשלם ביוקר גדול. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', תודה רבה על הדברים האלה. אני מניחה שנשתמע בזמן הקרוב עוד. תודה.